כל אחד ואחד מאיתנו רוצה ברכה והצלחה. אחד הברכות השגורות אצל הרבי היו ברכה והצלחה. הרבי רואים בחלוקת דולרים, בין דולר, ברכה והצלחה, ברכה והצלחה. באמת, מה זה פירוש הזה ברכה והצלחה? אז ברכה, כולנו יודעים מה זה ברכה, שנפתחים בעזרת השם, יש ברכה בבנה, חי ומזון הרוויחה, וכולי רוויחה, יש ברכה בכל העניינים. אבל מה זאת הצלחה? אם הצלחה אצל אחד, זה לא יצא הצלחה אצל השני. מה זה באמת הצלחה? אני רוצה לספר לכם סיפור שממנו אנחנו נבין מה זה ברכה והצלחה. היה יהודי שגר בניו ג'רסי, יום אחד מתקשר אליו חבר שלו, חבדניק, שכן. הוא אומר לו, תשמע, הייתי ב-770 בברוקלין אצל הרבי מלובביץ' והמזכיר של הרבי מלובביץ' שאל עליך. הייתי מציע לך לנסוע לשם ולראות מה קורה. אז הוא אומר, תשמע, אני אין לי זמן לנסוע לשם, אבל אני ארים טלפון, מה המספר? אז הוא קיבל את המספר טלפון של המזכירות של הרבי מלובביץ' והוא הרים טלפון והוא שאל את המזכיר במה מדובר. אמר לו מזכיר שהרבי מבקש, יש בית ספר של יהודים בניו ג'רסי שהרישום שם יש מעט מאוד תלמידים ולכן הבית הספר הולך להיסגר ובגלל שאתה איש חינוך, הרבי מבקש שתיקח את הבית ספר ותיקח אותו, תנהל אותו ותציד אותו קדימה. אז הוא אמר מיד למזכיר, תשמע, אני בכלל לא מאותו סוג של אנשים, אני לא מהזרם הזה, יש עוד כמה עניינים שזה בכלל לא פרקטי, לא מעשי, לא שייך. אמר למזכיר, תשמע, זה הרבי ביקש, אם אתה לא חושב שלא, הייתי מציע לך לבוא ולהגיד את זה לרבי. אז כמובן הוא לא רצה ללכת נגד הרבי מלובביץ' ועד שהרבי כבר ביקש ממנו, אז הוא כתב אצלו 18 סיבות למה הוא לא יכול להיות מנהל, לקחת לניהול את הבית ספר הזה. והוא נסע, הגיע לברוקלין, נפגש, קבע פגישה אצל הרבי ונכנס אל הרבי, והוא הקריא מהדף לרבי את 18 סיבות למה הוא לא יכול להיות מנהל של הבית ספר הזה, למה זה לא מעשי. והוא הקריא אחת לאחת, והרבי מקשיב, בסוף, אחרי שהוא מקריא את כל ה-18 סיבות, למה הוא לא יכול להיות מנהל, הוא אומר לו הרבי, ובגלל 18 סיבות שאתה לא יכול להיות מנהל, בגלל זה יהיו 18 ילדים שלא יקבלו יהדות, לא ידעו על יהדותם, אין פה חשבונות בכלל. אמרו לו, תקשיב, אתה תלך ותעשה את שלך, תלך ותהיה מנהל של הבית ספר הזה. ולגבי כל הבעיות שאמרת, שזה על פי דרכי הטבע, זה לא כל כך פרקטי ומעשי, אל תדאג, יהיה ברכה ויהיה הצלחה. שרי במר לו. אותו יהודי הזה חזר לג'רסי והוא הבין, שרבי אומר לו, בעצם, נכון, עכשיו אני לא מסוגל לעשות את זה. אבל אם אני אתחיל לעשות את זה, אז כבר הצינורות וכל העניינים כבר ייפתחו ויתחילו להסתדר. וכך היה, באמת עברו כמה חודשים, ובאמת הוא לקח את הניהול של בית ספר, וכמובן, והבית ספר התחיל לפרוח ולשגשג. אותו יהודי הזה כל כך התרגש ככה מההצלחה המסחררת הזו, והוא כתב שוב פעם מכתב לרבי, והוא כתב לו את דוח שלם, איך היה רישום ואיך יש הצלחה רבה ביהודים, לומדים על יהדותם וכו' וכו'. ובסוף הוא כתב לו, רבי ברוך השם הצלחתי. הרבי קיבל את המכתב והרבי עונה לו מכתב חזרה, הרבי על המילה הצלחתי, הרבי מסמן כזה קו ועושה סימן שאלה. כאילו מה זה הצלחתי? הוא קיבל לחזרה את המכתב, והוא מאוד שמח, אבל הוא פתאום רואה שהרבי שואל, כותב על המילה שהוא כותב המנהל, הצלחתי, הרבי עושה סימן שאלה, מה הפירוש הצלחתי? אז הוא שאל את החבר השכן החבדניק, מה הפירוש שהרבי עושה? הוא אומר לו, תשמע, אני לא יודע, תיסע לרבי, תשאל אותו, הוא ועוד פעם מתקשר וקבע פגישה, וקבעו לו לזמן קצת יותר רחוק, קצת מאוחר, אבל הוא חיכה וחיכה, כשהוא הגיע לפגישה אצל הרבי, אז הוא שאל את הרבי, מה הפירוש? למה הרבי אמר, הצלחתי, בסימן שאלה? אמר לו, הרבי, אתה יודע כמה ילדים עוד יש שלומדים בפאבליק סקול? זאת אומרת, שלא לומדים יהדות, לא מחוברים ליהדות. אז לזה אתה קורא הצלחה, הרי יש עוד ילדים. כך הרבי ענה לו. ומשם הוא חזר והוא הביא נקודה מאוד מאוד חשובה. הרבי לו, להיות מצליח, זה הפירוש הוא שאתה נלחם מלחמה בשביל אלוקים. מה הפירוש? חזל אומרים, מי שיש לו מנה רוצה מעתיים. זאת אומרת, אם יש לו קצת, הוא רוצה אחרי זה עוד, הוא רוצה להוסיף ולהוסיף. יש לפעמים אדם שיש לו קצת, אז הוא לוקח את הקצת הזה והוא אומר לו, שלום עלייך נפשי, הוא מבסוט, הוא שמח ממה שיש לו. זה בדיוק הנקודה, כאשר יהודי בעצם הוא פועל את כל העניינים שלו למען
מטרה נעלית, למען בורא עולם, למען הרבי, למען הקדוש ברוך, למען התורה הקדושה, אז בעצם זאת ההצלחה האמיתית. כאשר אתה מחפש רק את ההצלחה האישית שלך, שם אין הצלחה. זה לא נקרא הצלחה, אבל אני יכול להיות הצלחה פרטית לפי ערך. הצלחה אמיתית היא כאשר אתה עושה משהו שהוא אמיתי והוא מוצלח, הוא למען, הוא לטובת עם ישראל, הוא לטובת והצלחת העולם כולו, הוא לטובת בפרט התורה הקדושה והגולה האמיתית והשלמה. חיים.